שלום חברות וחברים, ערב טוב לכולם. תודה רבה על ההזמנה, רציתי מאוד להיות איתכם בירושלים, כן? והיה עדיף להיות בירושלים ופיזית ולא בזום. אני טיפה פגוע זום, כן? מתקופת הקורונה, אני שונא זום. אז נקווה שאני אשרוד את ההרצאה הזו. ראשית כל, לפני שאתחיל כל דבר אחר ולפני שאתחיל את ההרצאה שלי, אני מרגיש שאני חייב במסגרת של חדש ומק"י ירושלים וחדש ירושלים וכל הדברים האלה, להזכיר חבר מאוד יקר שהלך לעולמו לאחרונה. בפעם האחרונה שנתתי את ההרצאה הזו בתל אביב בגדה השמאלית ישב לידי עסאם מח'ול, המזכ"ל לשעבר של המפלגה הקומוניסטית ומנכ"ל או יו"ר מכון אמיל תומא ללימודים פלסטינים וישראלים. זה הדבר הראשון. הנקודה השנייה, אני אנסה ב-35-40 דקות הבאות לתת את ההרצאה שלי, ואז נפתח דיון למשהו כמו בין 20 ל-30 דקה. אם למישהו יש הערות, שאלות או רעיונות לגבי הנושא. עכשיו, אני הולך, בהזמנה היה כתוב שאני הולך לדבר גם על אמיל תומא וגם על חסין מרווה. אני אדבר עליהם ואדבר על הדרך שלהם בדיון שלהם והצורה שלהם ללמוד, להבין ולהנגיש את ההיסטוריה האסלאמית הקלאסית. אבל אני אתמקד יותר באמיל תומא, למרות שאני חושב שתי הדמויות הענקיות האלה, שני האנשים והאינטלקטואלים החשובים האלה, במידה רבה עשו כל אחד בדרכו את אותו כיוון. טוב, מה שאני אדבר עליו עוד פעם זה, אני אתן רקע ביוגרפי קצר על אמיל תומא ועל חסין מרווה, ואז אני אמקם את העבודות שלהם בקונטקסט של הוויכוח האינטלקטואלי שהם השתתפו בו, שהיה קיים בעולם הערבי ובעולם האסלאמי ובאזור בכלל, לגבי ההתייחסות לעניין התורה, כן, המורשת האסלאמית וההיסטוריה האסלאמית הקלאסית, והתמקד יותר בייחודיות שלהם לעומת אינטלקטואלים אחרים מזרמים שונים, כולל מזרמים מרקסיסטים ואינטלקטואלים מרקסיסטים אחרים שדנו בנושא הזה. טוב, אמיל תומא, שהוא חבר המפלגה, חבר מק"י, נולד ב-1919 בחיפה, והוא הצטרף למפלגה הקומוניסטית הפלסטינית ב-1939. הוא למד בירושלים, ובירושלים הוא התחנך על ברכי כמה מחנכים לאומיים ופרוגרסיביים
פלסטינים לפני 48 אנחנו מדברים, כן? כמו ראיף חורי מלבנון שהיה מלמד בבית הספר התיכון בירושלים, וגם עבדאללה בנדק, ששניהם היו מהקומוניסטים הראשונים באזור שלנו. הוא למד שם גם ביחד עם קרוב המשפחה שלו, תופיק טובי, ועוד כמה צעירים שיהפכו להיות המנהיגים של ליגת השחרור הלאומי ב-1943, שזו התנועה או המפלגה או הארגון של הקומוניסטים הערבים הפלסטינים לאחר הפיצול שקרה בתוך התנועה הקומוניסטית לפני 48, בשנת 43, ולאחר מכן יהיו גם המנהיגים של או חלק מההנהגה של המפלגה הקומוניסטית הישראלית אחרי 48 ואחרי האיחוד בחזרה בין שני הפלגים. אמיל טומא בשנת 37 נסע, עוד לפני שהיה קומוניסט, נסע לבריטניה, לקמברידג', ללמוד שם עריכת דין, משפטים, אבל הלימודים שלו נקטעו ב-39 עם תחילת מלחמת העולם השנייה, והוא נאלץ לחזור ארצה, ואז גם להצטרף למפלגה הקומוניסטית ב-39. יש כמה ניגודים או כמה נקודות של דיאלקטיקה בביוגרפיה של אמיל טומא שמעניינים. אמיל טומא הוא מגיע ממשפחה יחסית, משפחה בורגנית, ויחסית משפחה שהיא לא ענייה, בוא נגיד את זה כך, ובכל זאת הוא היה אחד מהמנהיגים, והוא הפך למצדד מאוד חזק ברעיונות הקומוניסטיים, ולאחר מכן גם אחד המנהיגים של המפלגה, ואחד האינטלקטואלים החשובים במיוחד בקרב הקומוניסטים הפלסטינים. אמיל טומא הוא מגיע ממשפחה נוצרית אורתודוקסית, ובכל זאת עניין אותו הרעיון וההיסטוריה של התרבות האסלאמית, והוא כתב הוא כתב 15 ספרים והרבה מאוד מאמרים שראו או בעיתון אל-איתיחאד, היומון של המפלגה, שהוא בעצמו היה העורך הראשי שלו עם תחילת דרכו בשנת 44, ב-14 למאי 1944 ראה אור העיתון, ואמיל טומא היה העורך הראשי שלו, וגם המאמרים שלו ראו אור בכתבי עת כמו אל-ג'דיד, שהיה סוג של נספח, של ספח של הספח רעיוני לעיתון או לעיתון אל-איתיחאד, אז לא היה יומון, ולאחר מכן הפך להיות לכתב עת עצמאי. עכשיו, למה אני מזכיר את כל זה? אני מזכיר את כל זה ואת העיתונים האלה ואת כתבי העת האלה, כי אלה היו הפלטפורמות המרכזיות שדרכם היה אפשר לתקשר עם האוכלוסייה העממית והפלסטינית בתוך ישראל אחרי 48. ואמיל טומא ביחד עם החברים שלו, במיוחד עם אמיל חביבי, אבל גם עם תופיק טובי ועם
אה, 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 וגם עם הרבה חברים אחרים. אה, אני רק אבקש משהו, זה קצת מבלבל אותי, אני קורא את ההערות, אז זה מוציא אותי מהפוקוס. אז אם תוכלו להשאיר את זה לסוף ההרצאה. תודה. אמ, איפה היינו? כן, ביחד עם שאר ההנהגה שניסתה להרים את המורל של האוכלוסייה הפלסטינית אחרי הנכבה שקרתה ב-48. אנחנו מדברים על אוכלוסייה שנשארה כאן בארץ, של משהו כמו 156 אלף פלסטינים שנשארו, שבעיקרם היו אוכלוסייה שהיא אוכלוסייה ענייה ואוכלוסייה כפרית בעיקר, ומספר האינטלקטואלים וההנהגה של האוכלוסייה הפלסטינית כמעט ונכחדה, והיה צריך מהצעירים האלה לקחת את המושכות ולהנהיג את האוכלוסייה הזו, וחלק ההנהגה הזו הייתה דרך האתחד ודרך הג'דיד, וגם דרך כל מיני כתבי עת בשפה העברית, אבל אני עכשיו מתרכז בשפה הערבית בגלל סיבות ספציפיות שיגע בהם בהמשך. כמו שאמרתי, אמיל טומאה כתב 15 ספרים. אחד מהספרים שלו זה ספר מאוד חשוב לדעתי, שנקרא התנועות החברתיות באסלאם, שפה הוא מנסה לנתח את התנועות ואת הזרמים הקלאסיים באסלאם הקלאסי מנקודת מבט מרקסיסטית. עכשיו, אמרתי שיש עוד ניגודים בתוך או דיאלקטיקה בתוך הדמות של אמיל טומאה. אמרתי עשיר שהפך להיות מנהיג של מפלגה קומוניסטית, וגם מוחזב, אני לא יודע, לא מוצא את המילה בעברית כרגע, שהוא התגייס למען השכבות העממיות, כן? מצד אחד. מצד אחר הוא גם מגיע ממשפחה נוצרית, והוא מתעניין ומתעמק באסלאם הקלאסי ובתרבות האסלאמית במיוחד, והוא אף פעם לא החשיב את האסלאם כמשהו זר לו, אלא כמשהו שהוא שייך לאוכלוסייה, כתרבות לאוכלוסייה כולה, כולל לערבים המוסלמים הנוצרים וגם היהודים. הוא כתב ביחד עם חברים יהודים ששפת אימם ערבית, שהגיעו במיוחד בשנות ה-50 ובמיוחד מהאזורים של עיראק. יש כמה חברים כאלה שכתב איתם סדרה של מאמרים בלג'דיד, שמתייחסות לעניין התרבות הערבית והאסלאמית. ואמיל טומאה גם נישא לאישה יהודייה בשנות ה-50. הוא הזכיר והוא הדגיש גם בכתיבה שלו שהוא היה מאוד פטריוט, יחד עם היותו קומוניסט, יחד עם היותו אינטרנציונליסט. והוא חשב ששלושת המרכיבים האלה הם מרכיבים משלימים אחד את השני. זה אמיל טומאה.
מבחינה ביוגרפית, מיד נחזור לדברים האחרים. חסיין מרואה שנפגש עם אמיל תומא בשנות ה-60 במוסקבה, כששניהם למדו ועבדו על המחקרים שלהם בברית המועצות, והכירו אחד את השני וגם החליפו רעיונות ומחשבות גם בעניין של התורה, אבל גם בעניינים רחבים יותר וקשורים למפלגות וכל הדברים האלה. חסיין מרואה אפילו הביוגרפיה שלו הרבה יותר מעניינת. הוא נולד ב-1908 או 1909, הוא בעצמו לא יודע בדיוק מתי, והתנקשו בחייו בשנת 1987 במהלך מלחמת האזרחים הלבנונית. בשנות ה-20 המשפחה שלו, משפחת מרואה, זו משפחה של אנשי דת מסורתיים שיעים מדרום לבנון. זו משפחה שלאורך ההיסטוריה הייתה משפחה של אנשי דת. והוא בעצמו, אבא שלו היה איש דת גם כן, ואבא שלו והמשפחה שלו שלחה אותו למסלול הקונבנציונלי שאמור לעשות צעיר שרוצה להיות איש דת שיעי באותם שנים, וזה לעבור לנג'ף בעיראק, למכללות הדתיות שם, אל-חאוזה קוראים לזה בערבית, והוא נשלח בשנות ה-20 ב-28, בין 24 ל-28, שלחו אותו להיות איש דת, מוג'תהד, כן? והוא למד באמת שם אסלאם ושריעה, ובשנות ה-30 השלים את הלימודים שלו לאחר הפסקה מסוימת בתקופה ההיא, אבל בעתיד הוא יכתוב את הביוגרפיה שלו שתראה אור לאחר מותו, שבה הוא כותב: בנג'ף הכרתי את מרקס. כי בנג'ף ובמכללות הדתיות של נג'ף של אותה תקופה היה שדה מאוד פורה של רעיונות ומחשבות וספרות וספרים שגם קומוניסטים, גם מרקסיסטים, גם סוציאליסטים, גם לאומיים פן ערביים, וגם רעיונות אחרים, ליברליים ואחרים. ובאותה תקופה הרעיונות האלה משכו מאוד את הצעירים, במיוחד הצעירים השיעים שלמדו באל-חאוזה, ואחד מהם היה חסיין מרואה, שכשחזר ללבנון הוא חזר כמרקסיסט, ולאחר מכן הוא מצטרף למפלגה הקומוניסטית הלבנונית, ולאחר מכן הוא הופך לאחד מהמנהיגים המרכזיים של המפלגה, וגם אחד האינטלקטואלים המרכזיים של המפלגה הקומוניסטית הלבנונית, והוא גם כן מתעסק בהיסטוריה האסלאמית, ויש לו יתרון מסוים גם על אמיל תומא בזה שהוא מכיר את הרעיונות האלה משני הפנים שלה. גם יש לו שליטה בכלים של אנשי הדת המושתהידין, כן? אנשי הדת השיעים, האסלאמים, וגם כמישהו שהוא במידה רבה שולט בה, או יש לו תפיסה מרקסיסטית דיאלקטית ומטריאליסטית לעניין הזה. הוא כותב בשנות ה-70, כמעט באותו זמן שאמיל תומא מפרסם את הספר שלו על התנועות החברתיות באסלאם, חסיין מרואה מפרסם את הספר המאוד חשוב שלו,
שנקרא النزعات المادية في الفلسفة العربية الإسلامية. הטרנדים או הנטיות המטריאליסטיות בפילוסופיה הערבית האסלאמית, שבה או מגמות, תודה, מגמות מטריאליסטיות, שמנתח דרכו את ההיסטוריה האסלאמית ואת הרעיונות, את הזרמים האינטלקטואליים האסלאמיים, ועוד לפני האסלאם את התקופה הג'אהלית והופעת האסלאם מתוך נקודת מבט מרקסיסטית, מתוך נקודת מבט שמדגישה את העניין של מבנה הבסיס הכלכלי והחברתי שמופיע על במתם האסלאם ולאחר מכן הזרמים השונים באסלאם. רק ששני אינטלקטואלים אלה, כאשר הם כותבים או מתעסקים או מנתחים את הרעיונות האסלאמיים, הם לא עושים את זה בצורה שהיא בצורה מכנית, לא בצורה שהיא רדוקציונית, מרקסיסטית, שאורתודוקסית במובן של מעבר מכני ממבנה הבסיס למבנה העל, והם מדגישים את ענייני הדיאלקטיקה בין שני מבנים אלה. עכשיו, זה מוביל אותנו, לפני שאתן דוגמה, לפחות דוגמה אחת, אם אני אספיק, להתעסקות באחד הזרמים שעשה אמיל תומא, זה מוביל אותנו לאיפה למקם את הרעיונות של ואת הייחודיות של אמיל תומא ושל חסן מרואי אל מול זרמים אחרים שדנו בהיסטוריה האסלאמית, כולל קבוצות שמאל ואינטלקטואלים מרקסיסטים בחלקם ואינטלקטואלים של השמאל הערבי בכלל, במיוחד אחרי 67. עכשיו, ההתעסקות בהיסטוריה האסלאמית היא לא תוצר, וחשוב לי להדגיש את זה, היא לא תוצר של המשבר של 67. המשבר של 67 זה מלחמת ששת הימים והתבוסה שנחל המשטרים הערביים, במיוחד התפיסה הפן-ערבית, הלאומיות הפן-ערבית של ג'מאל עבד אל-נאצר, וכתוצאה מכך החל זרם שלם של כתיבה אינטלקטואלית שמחפשת את הסיבות לאותה תבוסה שנקראת נקסה, כן? באותה תקופה שהייתה מעין רעידת אדמה אדירה מבחינת העולם הערבי, והתחילו לחפש פתרונות או רעיונות כדי להבין מה הסיבה העמוקה, לא הסיבות הישירות או הצבאיות של אותה תבוסה. וכתוצאה מכך, או לפני כתוצאה מכך, אמיל תומא וחסן מרואי דנו בעניין של האסלאם הקלאסי עוד קודם לכן, עוד משנות ה-50, ואפילו קודם לשנות ה-50, אפילו בשנות ה-40, הם, לפחות אמיל תומא, יש לו מאמרים שדנים בתורת, במורשת האסלאמית, ותחילת הניסיונות שלו לדון בנושאים האלה מנקודת מבט לא קונבנציונלית ולא אורתודוקסית, במובן של
האורתודוקסיה האסלאמית הרגילה וההיסטוריה האסלאמית ההגמונית של אותה תקופה. וכמו שאמרתי, הוא עשה את זה גם עם חברים אחרים. 67 הולידה זרם בתוך האינטלקטואליזם השמאלי בעולם הערבי, אנשים כמו סאדק ג'לאל אל-עזם, כמו ג'ורג' טראבישי וכמו עוד אינטלקטואלים אחרים, שרצו לנתק, שלא יהיה שום קשר בין הכתיבה והבנייה האינטלקטואלית החדשה שהם הולכים לכתוב ולבנות ולהטיף לה, לבין המורשת האסלאמית הישנה ולהיסטוריה האסלאמית הישנה. הם חשבו שההיסטוריה הזו, המורשת הזו, התורת הזה, הוא מעין אבן כבדה שבטוחה, או היא אחת מהסיבות המרכזיות לכישלון ב-67. ואם אנחנו רוצים איזשהו עתיד בהמשך, ואם אנחנו רוצים לתקן ולקחת את החברות שלנו קדימה, אז צריך לנתק כל קשר עם ההיסטוריה הזו ועם התורת הזה. עכשיו, התפיסה הזו הייתה תפיסה שהיא מעין reaction, כן? תגובה לתפיסה אחרת שגם הלכה וקיבלה תאוצה גדולה יותר אחרי 67 בעולם הערבי, שזו התפיסה של הפונדמנטליזם האסלאמי. התפוסה של הפונדמנטליזם האסלאמי שראתה שסיבת התבוסה ב-67 זה דווקא ההתרחקות מההיסטוריה האסלאמית וההתרחקות מהאסלאם. שזו תפיסת המראה של ההוגים כמו סאדק ג'לאל אל-עזם ואחרים. אמיל תומה וחסן מרוה התחילו לדון בנושא של ההיסטוריה האסלאמית גם כן כתגובה לשני הזרמים האלה, אבל עוד קודם לכן כתגובה לשני זרמים נוספים, או ניגוד אחד אחר, שזה התפיסה של ההיסטוריה האסלאמית ושל התורה, כאילו שהוא תורת או מסורת שהיא מחוץ להיסטוריה האנושית. והם ראו או חשבו או דיברו על כך שהתפיסה הזו, ומיד אני אסביר מה זה אומר, הם חשבו שיש שני זרמים שמסתכלים, שלושה זרמים, אבל שני זרמים מרכזיים שמסתכלים על המסורת האסלאמית כאילו שהיא על אנושית, או מחוץ להיסטוריה האנושית. אחת, זה הזרם של האוריינטליסטים המערביים, שיש להם אג'נדה קולוניאלית, או אג'נדות אחרות, כן? שחשבו, הסתכלו, כתבו על ההיסטוריה האסלאמית, כאילו שחוקי החברה, החוקים המדעיים של הסוציולוגיה ושל ההתפתחות האנושית לא תופסים לגבי ההיסטוריה האסלאמית, וזה כחלק מנקודת מבט שרצתה להשתלט וכחלק מהאג'נדה הקולוניאלית
של המדינות שמגיעים מהם, חלק מהאוריינטליסטים האלה, וכחלק לנסות להשתלט על על המדינות ועל האזורים האלה. ואז להפוך את האסלאם למשהו שהוא מחוץ לחוקי ההיסטוריה. אבל בגלל הנחיתות שלו. תמונת הראי של תפיסה כזו היא תפיסה של הפונדמנטליזם הדתי האסלאמי, ועוד תמונה עם ניואנס משלה זה פונדמנטליזם לאומני ערבי, שגם ראה במידה מסוימת או היוו במידה מסוימת את הצד השני של המטבע, של אותו מטבע, של הפיכת ההיסטוריה האסלאמית למשהו, או המורשת האסלאמית, המסורת האסלאמית, התורת האסלאמי, אל משהו שהוא מחוץ להיסטוריה האנושית, אבל במובן שמאדיר את אותה היסטוריה. הם מסכימים עם האוריינטליסטים שחוקי ההיסטוריה לא חלים על ההיסטוריה האסלאמית ועל המורשת האסלאמית, אבל לא בגלל הסיבות שהאוריינטליסטים חושבים עליהם, בגלל שזו מסורת ומורשת שהיא על טבעית או תת טבעית, כן? אלא משום שההיסטוריה, לפי התפיסה הזו הפונדמנטליסטית, זו היסטוריה שהיא כולה חיובית, והיא כולה מפוארת, והיא כולה היסטוריה אלוהית, כן? ואי אפשר להכניס אותה לתוך התפיסות ההיסטוריות והחוקי ההיסטוריה שתקיפים לשאר החברות. זו התפיסה של הפונדמנטליזם האסלאמי, אבל יש עוד סוג שמגיע גם לאותן מסקנות, אבל מזווית לאומנית. ובמיוחד כאשר אנחנו מדברים על שנות ה-60 ושנות ה-70, יש גם זרמים שהם זרמים לאומניים פן-ערבים, לאומיים פן-ערביים, שרצו להישען על האסלאם ועל המורשת האסלאמית כדי להאדיר את הלאומיות הערבית, אבל הם הישענו על האסלאם בצורה מטאפיזית ובצורה שהיא גם כן ראתה בהיסטוריה האסלאמית כמשהו שהוא על היסטורי, כמשהו שהוא על טבעי, רק שהדגש כאן הוא לא דגש על הדת, אלא דגש על הלאומיות. ואנחנו מכירים למשל את הכתיבה של מישל עפלח, למשל, אחד מהמייסדים של המפלגת הבעת', על הביוגרפיה של הנביא מוחמד כלאומן הערבי הראשון בהיסטוריה וכמייסד הלאומיות הערבית. גם תומה וגם רואה התנגדו לכל הזרמים האלה, וגם התנגדו לקבוצות של האינטלקטואלים המרקסיסטים והאינטלקטואלים של השמאל שרצו נתק עם האסלאם. הם חשבו שכדי שנוכל לפעול בתוך החברות שלנו, אתה אמור, אם אתם רוצים במובן הגרמשיאני, להיות אינטלקטואלים אורגניים,
ולבנות מתוך המסורת העממית הלאומית האורגנית של התרבות של העם שלנו, במקרה של אמיל תומא הפלסטינים ובמקרה של חוסין רואי הלבנונים, אבל שניהם מדברים על העולם הערבי והאסלאמי בכללותו. אי אפשר פשוט להתנתק מההיסטוריה הזו. יחד עם כך, אי אפשר לקבל את המורשת הזו בצורה לא ביקורתית. הביקורת המרכזית שלהם והרעיון המרכזי שלהם זה שהם רוצים להכניס את המורשת העל היסטורית הזו לתוך ההיסטוריה. הם רצו להפעיל את החוקים, הדיאלקטים וחוקי ההיסטוריה על המורשת האסלאמית, ולהראות שאי אפשר לקבל את הכל ואי אפשר לנתק או לדחות את הכל במכה אחת, אלא זו היסטוריה, לפי התפיסה שלהם, זו היסטוריה רגילה, כמו כל היסטוריה של כל העמים בכל מקום, היסטוריה שיש בה, המורשת הזו, יש בה זרמים שהם זרמים מתקדמים פרוגרסיביים, ויש בה זרמים שהם זרמים ריאקציוניים. אפילו יתרה מכך, מרואי בספר, תומא בספר שלו וגם מרואי בספר שלו, מראים שאי אפשר גם להתייחס לזרמים השונים בצורה אבסולוטית. זה לא שיש זרם הוא לאורך כל ההיסטוריה, בתוך המורשת האסלאמית, שהוא לאורך ההיסטוריה הוא זרם פרוגרסיבי. הם הראו איך שזרמים מסוימים שמתחילים כזרמים פרוגרסיביים, הופכים כתוצאה משינוי האקלים, משינוי התנאים החברתיים, התנאים הכלכליים, לניגוד שלהם. הם עוברים פאזה והופכים להיות זרמים ריאקציוניים בשלבים יותר מאוחרים. כדוגמה לזה, למשל בספר של אמיל תומא הוא מדבר, הוא מדבר למשל על הזרם הרציונליסטי באסלאם שנקרא זרם אל-מועתזילה באסלאם הקלאסי. אל-מועתזילה באסלאם הקלאסי זה הזרם השכלתני בהיסטוריה האסלאמית, שנבנה על או הדגיש את העניין של הרצון החופשי של האסלאם ושל המוסלמים, של המאמינים, והגיע כסוג של תגובה לרעיונות של שהגורל הוא שמכתיב כל דבר בחיי המאמינים ובחיי האנשים, והמועתזילה באו ואמרו לא, יש חופש רצון של האדם, והאדם מכתיב את הגורל של עצמו. אלוהים נותן לאדם את האפשרות שהוא יבחר את הגורל שלו עצמו, והם גם הלכו רחוק בלתת פרשנויות, כל פרשנות או כל חדית', כן? כל אחד מדברי הנביא שלא הלך יד ביד עם הרציונליזם, עם השכל, שלא היה מקובל על השכל הישר, בוא נגיד זה כך, הם דחו אותו.
והפסוקים של הקוראן שהיו כאילו פסוקים שהתנגשו עם השכלתנות שלהם, הם פתחו את האפשרות של לפרשן את הממד הסימבולי של הפסוקים האלה, כדי שילכו ביחד עם התפיסות השכלתניות שלהם. עכשיו אנחנו צריכים להבין שהזרם הזה מתחיל את דרכו כתוצאה מהאינטראקציה בין התפיסות התיאולוגיות האסלאמיות והמפגש בין העולם האסלאמי לאחר הכיבושים האסלאמיים לדתות אחרות, נצרות, זרואסטריות, יהדות ועוד, וגם כתוצאה מתחילת התרגומים של הפילוסופיה היוונית לערבית, והאינטראקציה שקורה בין התיאולוגיה האסלאמית לבין התנועות הפילוסופיות האלה. אבל גם מראים בתוך הניתוח שלהם, בתוך הניתוח שלו, של אמיל תומא, מראה שהזרם הזה למשל צומח ומתפתח בתחילת הדרך, בסוף התקופה האומייית, תחילת התקופה העבאסית, כתוצאה מתחילת זרימת ההון וכתוצאה מהכיבושים האלה, והזרם הזה מתפתח דווקא, הוא מסביר את הרקע או התשתית המעמדית של האנשים שהיו ברובם האנשים שקידמו את הזרם הזה כנגד הזרם הפונדמנטליסטי אל-אוסולי או אל-חמבלי או הזרמים האחרים. אלה היו אנשי מסחר ואנשים, אם אתם רוצים, הבורגנות. אני יודע שיש כאן בעייתיות, וגם אמיל תומא שם לב לבעייתיות הזו, אבל בכל זאת אני אשתמש בזה. הבורגנות של אותה תקופה, הסוחרים שניסו ליישר את העדרים בין התיאולוגיה האסלאמית מצד אחד לבין הפילוסופיה היוונית והתפיסות השכלתניות האחרות באותה תקופה. עכשיו, אותה תנועה שהאמינה בחופש ובכל התפיסות האלה, והאמינה בעניין של בריאת הקוראן, שזו הייתה סוגיה מאוד מאוד מרכזית של אותה תקופה, כי הרוב המוחלט של המוסלמים, וגם כיום התפיסה ההגמונית באסלאם, זה שהקוראן לא נברא, אלא הקוראן, מאחר והוא המילים של אלוהים, אז התפיסה היא שזה הקוראן היה קיים מאז ולתמיד. המועתזילה אמרו לא אכנס לדיון התיאולוגי והפילוסופי שלהם, אבל הרעיונות האלה, שהיו רעיונות מאוד פרוגרסיביים בתקופה מסוימת, הפכו למעין כלי אידיאולוגי של דיכוי בתקופה של אחד החליפים שנקרא אל-חליף אל-מאמון בתקופה העבאסית, ואלה שהגיעו אחריו, כשהפך אותו אל-מאמון את אל-מועתזילה לאידיאולוגיה של החילאפה ושל האימפריה, והשתמש ברעיונות האלה כדי לדכא קבוצות אחרות שלא האמינו ברעיונות האלה, והפך את הרעיונות של מועתזילה למעין כלי לדיכוי של האוכלוסייה. אני אשאיר את
אני ארצה לסכם ולהגיד, זה מאוד קשה להעביר מה שרציתי להעביר ב-40 דקות או 45 דקות. אבל אולי לאחר מכן נפתח את האפשרות לשאלות ולדיון, ואז אפשר לפתח עוד רעיונות בהמשך. כדי לסכם, אני רוצה להגיד שהתפיסות או התפיסה של אמיל תומא ושל חסן רואה היו תפיסות שנאבקו או התווכחו או התדיינו עם שלושה זרמים מרכזיים. אחד, הם לא קיבלו את התפיסות האוריינטליסטיות. שתיים, הם לא קיבלו את התפיסות הפונדמנטליסטיות האסלאמיות. ושימו לב שאנחנו מדברים, הספר של אמיל תומא ב-78, הספר ב-79, והתנועות החברתיות באסלאם, והספר של חסן רואה ב-78 יצאו לאור, הם התחילו לעבוד עליהם גם קודם לכן, אבל אלה גם השנים של הצמיחה של התנועות האסלאמיות, גם אצלנו כאן בישראל פלסטין, והפנייה כדי לכתוב על זה ולדון בנושאים האלה לעומק יותר, הם חלק מהכלים והארסנל האינטלקטואלי, אם אתם רוצים, כדי להתמודד לא רק עם האוריינטליסטים המערביים, אלא גם עם הפונדמנטליזם הפנימי שהיה קיים בעולם הערבי, והם עוד פעם ראו בשני הזרמים האלה כמעין שתי פנים של אותו מטבע שמוציא את האסלאם מחוץ להיסטוריה, והם רצו להכניס אותו בחזרה לתוך ההיסטוריה. אבל בנוסף לזה, הזרם השלישי שאיתו התמודדו, אני לא אחזור על הלאומנים הערבים, אלא דווקא על הזרם המכניסטי מרקסיסטי, כן? המרקסיזם הלא מספיק דיאלקטי לפי התפיסה שלהם, ושגם תומא וגם חסן רואה הם שניהם אנשים, הם מרקסיסטים, הם מטריאליסטים, כן? מבחינתם ההוויה היא שקובעת את התודעה, אבל ההוויה והתודעה הם כל הזמן בקשרים דיאלקטיים, ויש תקופות, כמו בתקופה של האסלאם הקלאסי, שהרבה מהתנועות שמתפתחות כתוצאה מתנאים ותהליכים חברתיים וכלכליים בתוך החברות האסלאמיות, מקבלות את צורתן או מבטאות את עצמן בתפיסות דתיות מסוימות, ברעיונות דתיים שדרכם אפשר להתבטא באותה תקופה. לכן הם לא היו בעד לשלול את הרעיונות הדתיים רק בגלל שהם רעיונות דתיים, ולא חשבו שהדת זה משהו שהוא לא חשוב, או שהדת זה מקום, או זה רעיונות שאם אנחנו משנים את התנאים הם יתפוגגו מעצמם. הם חשבו שהדברים הרבה יותר
מורכבים מזה, והם חשבו שכדי להגיע לשכבות העממיות באוכלוסייה הערבית בכללותה, הפלסטינית, הלבנונית ובכלל, אתה צריך לדבר לאוכלוסייה הזו מתוך התרבות שלה ולהסביר לה את הרעיונות, גם הרעיונות המורכבים מתוך ההיסטוריה והמורשת של האוכלוסייה הזו. אני אעצור כאן ונפתח בשאלות או במה שבא לכם, או בהערות על תודה לכם. מצוין, תודה רבה לך. הרצאה מרתקת. אז אנחנו נעשה את זה ככה, אנחנו נפתח לשאלות קודם כל מהקהל פה בסניף, שחבר'ה הגיעו מרחוק וכולי, ואז נפתח שאלות לנוכחים פה בזום גם כן. כן, אנחנו רגע נעשה מסך. סבבה, אז אני אתחיל, אני חושב, כי אני יושב פה הכי קרוב. זהו. מה שאני רציתי לשאול זה על אספקט, רגע, הכל טוב. על אספקט טיפה שונה מתוך ההרצאה. אז אתה הזכרת שאמיל תומה, ואני יודע גם שעוד הרבה אינטלקטואלים מהזרם היו ולמדו בברית המועצות תקופה, וגם אפילו אפשר לומר התחנכו שם או נפגשו שם עם אנשים, וכמו שאנחנו יודעים היסטורית, אז היחסים נקרא לזה בין הכנסייה לבין המפלגה בברית המועצות הם היו מאוד מאוד מסובכים ומשתנים, כן? מחילון עד אתאיזם לוחמני נקרא לזה, ועד פתיחת הכנסייה מחדש נגיד ב-1942, ושמו אפילו פטריארך. אז איך החברים הפלסטינים הקומוניסטים הושפעו מזה, או שהם לא הושפעו מזה, ממה שהלך שם השיח הזה בברית המועצות סביב דת? שאני אענה ישר או ניקח שניים, שלוש שאלות ואז יש עוד שאלות? אם אין עוד שאלות אז אני אענה ישר. אוקיי. יש. האם יש באחד מזרמי האסלאם, אני לא שומע. האם באחד מזרמי האסלאם יש איזשהו עיקרון שמזכיר את העיקרון הקיבוצי, כל אחד לפי יכולתו או כל אחד לפי צרכיו, והעיקרון השני של שוויון לנשים? היכן באסלאם יש איזה מגמה אומרת אישה היא שווה דרך לגבר, ועל החברה לקדם את השוויון הזה בצורה כלשהי? אני גם אשמח להוסיף שאלה. בעיקר בלבנון, דיברת קצת על לבנון, אנחנו יכולים לראות לאורך ההיסטוריה שיתוף פעולה בכל מיני מקרים של קומוניסטים עם זרמים שאומנם, כמו שאמרת, הדת יכולה כן להתחבר לאיזשהו אופן הערכים, אבל בסופו של דבר זרמים שאני מניח שהקומוניזם לא לגמרי עכשיו יסכים עליהם, כמו נגיד האסלאמיזם השיעי, הדברים של חיזבאללה וכולי. השאלה היא, האם יש כאן איזה סדר עדיפויות כזה מושכל, שאומר קודם כל עושים שיתוף פעולה עם אנשים שאני לא בהכרח מסכים איתם בתוך הבית, כדי להתמודד מול אימפריאליזם חיצוני מאוד מאוד אגרסיבי, ואחר כך אנחנו מתקנים את הבעיות בתוך הבית ועושים את הוויכוח מול האסלאמיסטים אצלנו. אוקיי, אני אנסה לענות במהירות על השאלות, ואז נפתח אם יש עוד שאלות. לגבי ברית המועצות, חלק מההתמודדות של הקומוניסטים זה הם המתקפות נגד הקומוניסטים הערבים על כך שהם אתאיסטים, הם לא קשורים להיסטוריה ולתרבות ולמורשת של העולם האסלאמי, ואפילו יותר מזה, ותומה למשל בספר שלו מתייחס
להאשמה שהייתה מאוד רווחת בגלל הקשרים עם ברית המועצות גם כן, ובגלל העמדות של ברית המועצות בענייני דת, או לפחות התפיסות, העמדות של ברית המועצות השתנו גם לאורך ההיסטוריה. אבל התפיסה הכללית והמתקפה המרכזית נגד הקומוניסטים בעולם הערבי זה שהם היו נגד הדת. הם היו גם סוכנים של ברית המועצות כדי לחלק ולפלג את העם הערבי, ואמיל תומא מתמודד עם האשמה שהקומוניסטים הם השועוביה של העת החדשה. מי שלא מכיר מה זה שועוביה, אני מניח שכולם כמעט ולא מכירים לפי השמות, אבל זה הזרם של המוסלמים החדשים באסלאם הקלאסי שנכנסו לאסלאם, שהתאסלמו מהעמים הלא ערביים, ושנתפסים בהיסטוריה האסלאמית כקבוצות שעשו מזימות נגד האסלאם, וניסו להחיות את הלאומנות האנטי ערבית והאנטי אסלאמית. אז הקומוניסטים הואשמו על ידי הבעתיסטים והלאומנים הערבים במאה ה-20, כן? בכך שהם השועוביה של העת החדשה, וזה חלק מההתמודדות של הקומוניסטים בעולם הערבי עם הסוגיה הזו שהצגת, חבר, בעניין של ברית המועצות. התשובה של אמיל תומא הייתה מאוד מתוחכמת ומאוד לא פשוט להתנגד להאשמות האלה, אלא בלתת שיעור, כן, באחד הפרקים של הספר, בואו נבין לעומק מה זה שועוביה, כן, ולהראות איך ששועוביה הייתה בעצם שועוביות, לא אחת, אלא היו זרמים שונים, ואותם זרמים היו בשלב מסוים זרמים מאוד פרוגרסיביים, ובתקופות מסוימות הפכו להיות לכלי, בדיוק כמו אל-מועתזילה, לכלי לדיכוי, כשמגיעים אליטיסטים, מגיעה אריסטוקרטיה שהיא לא ערבית לשלטון, והשועוביה מתהפכת מצד לצד. אז התשובה קצרה, בהחלט הייתה השפעה והייתה התמודדות, וחלק מעצם זה שקומוניסטים מתמודדים עם המורשת האסלאמית ומפרקים לגורמיה השונים, הוא בגלל האשמות האלה ובגלל הבעיות האלה. עכשיו, בעניין של בתוך האסלאם יש, או בתוך הטקסט האסלאמי, אם זה בקוראן ואם זה בחדית, יש רעיונות ועקרונות שהם רעיונות ועקרונות, אפשר להגיד שיש בהם ניצנים סוציאליסטיים, כן? לא, או שוויוניים, כן? ויש דמויות היסטוריות בתוך ההיסטוריה הקלאסית האסלאמית שהם פירשו פסוקים קוראנים בכיוונים שהם יותר שוויוניים ופחות שמעדיפים את העשירים או את הפערים המעמדיים. אי אפשר
לטעון שהאסלאם במהותו הוא סוציאליסטי, כן? או שהאסלאם במהותו הוא חותר לכיוון ביטול הרכוש הפרטי, למשל, כן? אלא להפך, בתוך האסלאם יש בפסוקי קוראן שמדברים בצורה מאוד ברורה על הרכוש הפרטי והחשיבות של הרכוש הפרטי, ויש פסוקים שמדברים על מעמדות, כן? וזה החוק הטבעי וזה הטבע שיש בו מעמדות שונים. אבל באותו אסלאם יש דמויות כמו למשל דמויות מאוד ניגודיות. מצד אחד יש את מועאוויה, או אחד מהחליפים האסלאמיים ואחרים, שמאוד הדגישו את העניין של להשתמש באלוהים ובגורל ובכל הדברים האלה כדי להגיד שהחלוקה המעמדית זה הגורל של האנושות. והגורל של האנושות נתן בידיו החליף מועאוויה ואחרים לשלוט במוסלמים, וכל המוסלמים והרכוש שלהם וכל זה שייך לו, כן? בגלל שאלוהים רצה את זה. לעומתו אתה מוצא אחד מחברי הנביא שנקרא, או שקוראים לו אבו ד'ר אל-ג'פארי, שהוא מפרש את פסוקי הקוראן באחד הפסוקים שמדבר על כך שאסור, אם אתה מוסלמי אמיתי, אם אתה מאמין אמיתי, אסור שיהיה לך רכוש מעבר לצרכים שלך של אותו יום. ויש פסוקים בקוראן שמדברים על כך שאנשים שעוצרים זהב וכסף הם יוענשו ביום הדין וכל הדברים האלה. ואבו ד'ר אל-ג'פארי לקח את הפסוקים האלה בוויכוח שלו עם החליפים, עם מועאוויה במיוחד ועם עות'מן ועם אחרים, והדגיש את העניין של השוויוניות בתוך האסלאם והאיסור על הרכוש הפרטי מעבר לצרכים המיידיים של האנשים. והדגיש, יש אמירה גם מפורסמת, אבו ד'ר אל-ג'פארי היה מאוד מקורב לעלי בן אבי טאלב, שגם לו יש אמירות ותפיסות שהן מאוד שוויוניות בתוך האסלאם, כולל האמירה של אני נדהם מאנשים שלא מוצאים את הלחם בביתם, איך הם לא יוצאים עם חרב ונלחמים בכל העולם, וכל מיני רעיונות לגבי שוויוניות בתוך האסלאם. מה שאני רוצה להגיד, אז באסלאם כמו כל דת אחרת, העניין הוא עניין של פרשנות של הטקסטים, שאפשר לקחת אותם לכיוונים שונים. אפשר לקחת אותם כדי להצדיק את הסטטוס קוו הקיים ואת החלוקה המעמדית, ואפשר לקחת אותם כמו חלק להבדיל מאמיל תומא וחסן רואה, אפילו אסלאמיסטים כמו עלי שריעתי למשל באיראן ואחרים, שכתבו למשל ספרים על אבו ד'ר אל-ג'פארי וקראו לביוגרפיה על אבו ד'ר אל-ג'פארי שדיברנו עליו לפני דקה כהסוציאליסט הראשון באסלאם, כן? והדגישו את העניין המהפכני וההתנגדות לעושק ולפערים המעמדיים באסלאם. אז גם זה וגם זה קיימים באסלאם. לגבי עניין שיתוף הפעולה בלבנון וכל מה שקורה,
זה תהליך מאוד ארוך וההסבר יהיה מאוד ארוך, אז אני אנסה לקצר. חלק מהרעיונות חיזבאללה, נגיד, בלבנון, הוא תוצר של התפתחות היסטורית מסוימת, במיוחד אצל האסלאם השיעי במיוחד, שנגענו בזה כשדיברנו על חסן מרואה. אתם זוכרים כשאמרנו שהגיע לנג'ף ושם הפך להיות מרקסיסט? אז זה לא חסן מרואה רק, זה מגמה שבשנות ה-30, 40, 50 של המאה ה-20 הייתה זרימה של צעירים אסלאמים, שיעים, לכיוון של הקומוניזם, של המרקסיזם, של הסוציאליזם. בגלל הרבה סיבות אין כאן המקום לפתח את הרעיון עד הסוף, אבל האוכלוסייה הזו הייתה מאוד, קרקע מאוד פוריה לקבלת הרעיונות הקומוניסטיים. ואנשי הדת המסורתיים והמוסדות הדת המסורתיים של אותה תקופה התחילו לשים לב שהם מאבדים את הדור הצעיר למפלגות החילוניות, אוקיי? וזה בגלל השמרנות של המוסדות הדתיים, במיוחד בעניינים החברתיים והכלכליים של המוסדות האלה, ובמיוחד בתוך התפיסה השיעית של האסלאם. התפיסה השיעית היא תפיסה שיש בה פוטנציאל אדיר של מהפכנות מצד אחד, אני מדבר על התפיסה השיעית הקלאסית, כן? עד למאה ה-20 ועד להיום, כן? אבל להוציא את חומני ואת שריעתי ואת חיזבאללה, שזו מוטציה שמיד אדבר עליה. לאורך ההיסטוריה התפיסה השיעית נבנתה כתפיסה אופוזיציונית לתפיסה האורתודוקסית האסלאמית, אוקיי? ויש בה פוטנציאל של מהפכנות ושל צדק חברתי, הדגשה לגבי העניין של צדק חברתי ושוויוניות וכל הדברים האלה. אבל אנשי הדת המסורתיים התגבש התפיסות השיעיות, התגבשו כאסכולה דתית במאה העשירית וה-11 לספירה. אנשי הדת הפכו את התפיסות הסופר מהפכניות לתפיסות מסורסות, עם הרעיון של להמתין למשיח שיבוא, למהדי. כן? אסור לך לפעול, אסור לך לצאת למהפכה, אלא רק באחרית הימים כשיופיע המהדי שנמצא במסתור, האימאם ה-12. אז האוכלוסייה השיעית שהייתה נמצאת בשוליים של החברות האסלאמיות השונות במאה ה-20, ובמיוחד הצעירים השיעים שהיו מצד אחד מאוד מלאים במסורת מהפכנית, ומצד אחר בתפיסות שמבקשות ודורשות ומצוות על אותם אנשים לשבת בשקט ולא להתעסק בפוליטיקה, מצאו במפלגות החילוניות, במפלגות המהפכניות החילוניות ככלי להגשמת הרעיונות המהפכניים שלהם. אנשי הדת המסורתיים שמו לב לעניין הזה והתחילו להופיע אנשי דת מזן חדש אצל השיעה, שעשו סוג של סינתזה בין האסלאם לבין מהפכנות, ואמרו לצעירים השיעים שבואו אצלנו אתם תקבלו שניים במחיר אחד, אתם תקבלו גם מהפכנות וגם דת אצלנו. וזה הזן של האסלאם השיעי המהפכני
או האסלאם השיעי מבית היוצר של עלי שריעתי, ולאחר מכן של חומייני, ולאחר מכן של חיזבאללה, שהצליחו להחזיר לחיק שלהם הרבה מהצעירים השיעים שהלכו בעקבות המפלגות החילוניות. עכשיו, המפלגה הקומוניסטית בלבנון והמפלגות האחרות אל מול חיזבאללה ואל מול הארגונים האלה הם ביחסים של תחרות וחיכוך מתמיד מצד אחד, אבל מצד אחר יש את העניין של המאבק בישראל, ובתקופה מסוימת הכיבוש הישראלי, ובתקופות אחרות כל העניין של האנטי אימפריאליזם האמריקאי והישראלי והמערבי וכל הדברים האלה, שמובילים למידות או למידה של שיתופי פעולה פה ושם. אבל יחד עם כך יש ביקורת מאוד מאוד קשה מבין שני הצדדים האלה. אז יש שיתוף פעולה במקומות מסוימים ובתקופות מסוימות, ויש התרחקות, ויש בתקופות מסוימות התנגשות בין התנועות האלה והמפלגות האלה. מקווה שעניתי על השאלות בצורה מספקת. יש לי שאלה ואחר כך נפתח לקהל בזום. כן. אוקיי. השאלה שלי זה, מה שסיפרת על שני ההוגים הקומוניסטים האלה, זה שהם מתעסקים בעיקר על זרמים מסוימים באסלאם, היווצרותם והתפתחותם. השאלה שלי זה, האם אותם הוגים ניסו לעשות את העבודה ההיסטורית, בוא נגיד הגנטיבית, כלומר איך נוצר האסלאם עצמו במובנים של היסטוריה דיאלקטית? כן, התשובה הקצרה והישירה, כן, הם מסבירים גם את הופעת האסלאם הרחק מההתגלות האלוהית, כן? אלא מסבירים את הסיבות המטריאליות, הכלכליות, ההיסטוריות, הפוליטיות, שבגללם הופיע האסלאם על במת ההיסטוריה מלכתחילה, כן? ואפילו גם לפני זה הם מדברים גם על התקופה הג'אהלית, וגם מאתגרים את המילה של התקופה הג'אהלית, כי המונח הזה של ג'אהליה זה מונח אסלאמי, כן? שמתייחס לתקופה שלפני האסלאם. אז הם מנתחים את התקופה ההיא כדי להגיע ולהראות מה הסיבות למה דווקא בתקופה ההיא ולמה דווקא באזור ההוא מופיע האסלאם, ובהחלט יש התייחסות לעניין הזה. תודה. יש לך? כן, כן. אם אתה יכול להגיד כמה מילים על התנועה של גדאפי בליביה, מה זה היה בעצם שם? זה סתם קשקוש או היה איזה מין סינתזה רעיונית בין מרקסיזם? קטונתי מלהבין את גדאפי. זה למרות אני חייב להגיד, אתה כאילו חוזר לנאומים שלו ולדברים שלו, עד כמה שהוא נראה כמישהו משוגע, אבל יש כל מיני נאומים ודברים שלו שהם כמעט נבואיים, כן? שראו את העתיד.
אל-קדאפי הוא הציע, אני לא מומחה ללוב ולא לאל-קדאפי ולא לזה, אני קראתי את הספר הירוק שלו, שיש ספק אם הוא באמת שלו, אבל הוא ניסה לעשות איזושהי סינתזה בין, גם כן, בין האסלאם לבין הסוציאליזם, אבל לא מעבר לזה, הוא גם נשאר דיקטטור, והדמוקרטיה העממית שלו לא ממש, איך אומרים, רקמה עור וגידים, כן? אז זה מה שיש לי להגיד על זה, לא מעבר לזה. פשוט כי אני לא מומחה לזה, אני לא... לי יש שאלה, אחרונה מאיתנו, כן. לגבי כאילו ההיווצרות של מק"י, אני יודע שהרבה פעילים ראשוניים פלסטינים הגיעו דווקא מהכנסייה האורתודוקסית יוונית, ורציתי לשאול מה היה החסמים באותם שנות 50, 40, 30 בציבור הפלסטיני ככללו והמוסלמי בפרטיקולריות, שמנעו הצטרפות המונית, או שמנעו הצטרפות למק"י, ולמה אחרי כמה שנים אנחנו כן רואים שהיה הצטרפות לשורת המפלגה של חברים מוסלמים. אם אתה יודע. אני לא בטוח שהבנתי עד הסוף את השאלה, או ששמעתי עד הסוף את השאלה. השאלה שלך זה למה ההנהגה הייתה אורתודוקסית לא רק ולא ההנהגה. לא ההנהגה. אנחנו רואים שבשנות ה-30, 40, 50 היה הצטרפות של הרבה חברים אורתודוקסים יוונים, אבל לא בהכרח באותה כמות חברים שהם מוסלמים. למה? ומה אפשר אחרי כמה שנים להצטרפות גדולה יותר של חברים שהם מוסלמים למפלגה? אני לא חושב תשמע, יש מה שברור, צריך להבדיל בין 40, לפני 48 ואחרי 48, זה אחד. שתיים, האוכלוסייה הנוצרית, דבר ראשון, הרוב של האוכלוסייה הנוצרית בפלסטין המנדטורית ולאחר מכן בישראל היא אורתודוקסית. והאוכלוסייה הנוצרית באותה תקופה הייתה בעיקר אוכלוסייה עירונית, והייתה ממעמד יותר גבוה, כן? ובורגנית, או הייתה בה בורגנות יחסית רחבה יחסית למספרים שלהם. התפיסות והרעיונות הקומוניסטיים והסוציאליסטיים היו רעיונות שחלחלו בהתחלה, כי לא היה מעמד פרולטרי באותה תקופה, כן? אז מי שהתעניין ברעיונות האלה שהגיעו מבחוץ, אלה היו בעיקר האינטלקטואלים, או האנשים המשכילים, או האנשים שהיה להם את האפשרות ללמוד לימודים תיכוניים ומעבר לזה, וזו אחת הסיבות של למה דווקא הצעירים האלה הלכו לכיוון הזה, ובשלב יותר מאוחר וכתוצאה מהפעילות של אותם צעירים הגיעו גם לכפרים ונכנסו לכפרים והתחילו בתהליך של תעמולה פוליטית או של הדרכה רעיונית לאוכלוסיות, וגם
כתוצאה מכל מה שקרה ב-48 ובשנות ה-50, כשהכלכלה הישראלית הייתה צריכה את העבודה ואת הידיים העובדות הזולות של הפלסטינים מהכפרים, וכתוצאה מהפקעת האדמות הפלסטיניות והערביות ביישובים הערבים, המדינה דחפה בעצם לכיוון של הגירה מהכפרים לערים כדי לעבוד בערים, ואז התחילה חשיפה יותר רחבה של הצעירים המוסלמים והערבים בכלל לרעיונות להגיע לחיפה, להגיע למועדוני המפלגה. גם החברים בערים האלה הלכו והשתקעו בין הקבוצות של הפועלים, פועלי הבניין והפועלים האחרים, כדי למשוך אותם למפלגה. אז וגם יש השפעה של ברית המועצות ושל רוסיה, כן, והתרבות האורתודוקסית וכל הדברים האלה, יש גם השפעה. זה לא העיקר, אני חייב להגיד, אבל יש איזושהי השפעה. אבל שים לב שלא כולם היו אורתודוקסים. אמיל חביבי למשל לא היה אורתודוקסי, כן? ויש עוד כמה. תודה רבה. בכיף. חברים, שאלות ממי שצופה בנו, מי שמחובר, למי יש שאלות. לא חייבים, אבל בסדר. זהו. למישהו אחר יש שאלה? בוא נבדוק ואנחנו נצטרפים אבל עוד מעט. כן. אוקיי, שאלות באמת אחרונות למי שיש. לאף אחד? טוב. טוב חברים. מצוין, תודה רבה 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 רבה. תודה רבה לכם. ונזמין אותך. תודה רבה ממש עבוד. תודה. לילה טוב. סלמת, ביי. ביי, ערב טוב.